היי, כאן איתן הדקי. אני יודע שאני ראיתי את הטריילר לזה של הערוץ, אבל אני בא להגיד לכם בכלל משהו אחר לגמרי. יש לי כבר 2 מוצרים חדשים, אני כבר עשיתי עליהם את הסיקור, פשוט צילמתי אותם באייפון ובאייפד, אז אני צריך פשוט לעשות את זה למחשב ולערוך ולעשות כל מיני דברים חדשים. בחופשת חנוכה אני הולך להראות לכם כל מיני סרטונים כאלה קטנטנים של GTA וכיף, כמו שאתם שמים לב, עדיין אני מחפש תוכנה שתסיים לי את המסך של המחשב. אם אני ישר אשיג או משהו כזה, אני ישר אתחיל לצלם לכם וכל מיני כאלה. סליחה. אני גם כרגע נכנס לתקופת מבחנים מאוד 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 גדולה, אז ייקח די הרבה זמן עד שאני אראה לכם עוד סרטון. יש לי המון עבודות וכל מיני כאלה, אז תעשו לייק, סאבסקרייב וקומנטס, ויאללה ביי.